אתמול הבאנו כאן את סיפורה המורכב מאוד של ג' שילדיה נלקחו ממנה על ידי הרווחה, והיא בתגובה העלתה סרטון שלהם לרשת שבו הם עצמם קוראים, אל תנתקו אותנו מאמא. ב-31 באוגוסט, תקן משרד הרווחה, אנחנו עוברים לפנימי כפר ילדים. אני חושב שזה היום דבילי וגרוע. אני חושב שזה בכלל לא המלצה טובה. אני חושב שאין להם בכלל סיבה אפילו למה אנחנו עוזבים לשם. אומרים לנו שאימא שלנו מזריחה אותנו, שאנחנו לא באים מחולצות נקיות, ושאנחנו לא באים מאוכל. אנחנו לא מזריחים את עצמנו, אנחנו מצחצחים שיניים, אנחנו מתקלחים כל יום. איזה עדות נפלאת הייתה לי. על מה שעומד לקרות לי בסוף הרוב שגדול, הכל עומד לשתות, אחרי שלומדים להרס, יש לי כאן חברים. הוא לא חשב על ההשלכות הלימודיות והחברתיות, הוא לא חשב מה עלול לקרות לי בפנימיה, הוא לא חשב על כמה זה רעיון גרוע. משרד הרווחה, דביל. אם אתם שומעים את זה, אני בכלל לא עומד ללכת לפנימיה. כן, אנחנו דיברנו כאן אתמול עם ג' עצמה שהאשימה את רשויות הרווחה בקלות לטענתה שבה הם לוקחים ילדים מאימהות. מיד אנחנו נשמע את תגובת נציג העובדים הסוציאליים, אבל בואו נזכר קודם כל בהאשמות. אתה יודע, הילדים שלי קיבלו מלגה מבית ספר מחוננים. במקום להתגאות בי חד הורית, אני לבד 5 שנים גדלת אותם. הם מחוננים בבית ספר, אז... מה לא בסדר? במה אני טעיתי? במה אומרים? הזנחה. הם רואים שאני נלחמת בשביל להחזיר אותם. דווקא זה כן יחזק אותם. מאוד. יגידו, אוי, הנה, אמא לא עזבה אותנו. אוי, אמא אוהבת אותנו. קורא לי את הלב שהיה לנו שמחת חיים. עכשיו הבית ריק. חסרים לי השמחה שלהם. כן, והיא גם טענה שאיך שהיא מלבישה אותם, זה הם עצמם בוחרים ללכת עם ארוך נניח בקיץ, או זה שיהיו טענות שהם הגיעו בלי סנדוויצ'ים לבית הספר. היא אומרת שהם נותנים סנדוויצ'ים לילדים אחרים, בגלל זה לפעמים נוצר מצב שהם בלי סנדוויצ'ים, ויש מי שלא אוהב את המקרים בהן אימהות נלחמות על ילדיהן ברשת. אולי כי יש פה הפרה של ההיררכיה המקובלת, אולי יש עוד כמה סיבות. אנחנו עם דובר איגוד העובדים הסוציאליים, דוד גולן, שלום לך. ביי. אז למה קמפיינים כאלו של אימהות הם לא דבר חיובי בעיניך? תראה, נורא קל לצייר את הממסד ואת שירותי הרווחה כגורם אכזר, ולהציג את האימהות או את ההורים בכלל כאנשים נורא מסכנים, כאנשים נורא חלשים, ואם הם מוזילים עוד דמעה בשידור, אז עוד יותר מרגש ועוד יותר יוצר אמפתיה, כשאף אחד לא חושב על הילד. שירותי הרווחה חושבים רק על הילדים. שאין חולק על זה, השאלה היא ברמת הקריטריונים ללקיחת ילדים, שבזה הנושא עוסק, גם אם יש הורים שהם לא הורים מושלמים, אפילו בלשון המעטה, מחאה פה היא נגד הקלות והאצבע הקלה על ההדק, שדובר אגב כבר בוועדות רשמיות של משרד הרווחה, זה לא דבר שהומצא הרי. דבר ראשון, אין שום אקדח ואין שום הדק. בוא אני אספר לך סיפור שהיה לפני כמה חודשים ברשתות החברתיות. באה אימא וסיפרה איך לקחו לה את שתי הבנות, נורא קשה, לקחו, כי הבית שלהם לא היה נקי, אבל הם הוצאו בגלל שהאבא סרסר בילדות. כן, אותה אימא שראינו אתמול, אבל אומרת שהיה סיפורים, כמו שאמרנו, אוכל, סנדוויצ'ים, גם אם הוא מגיע פעם בלי סנדוויצ'ים לכיתה, וזה שהם משוטטים ברחובות, ילדים בני 11. אתה יודע, אני בגיל 5 ו-6 שוטטתי ברחובות, זה היה נורמה פעם, או בבגד קרוע מדי פעם. האם אין פה החמרה, גם אם הדברים הם נראים לא בסדר? מה שהציעו לה, הציעו לה, בואי, אנחנו נעזור לך. 7 חודשים המתינו לה. הגברת לא רצתה לקבל שום עזרה. היא חשבה שהאימא היא אימא נעדרת. כן, אבל האם סירוב לרצון לשתף פעולה עם שירותי הרווחה זו סיבה לקחת ילד, גם אם היא סרבנית? ברגע שהילדים נמצאים בסיכון, כן.
אם הוועדה קבעה בעצמה שצריך להרפות, אתה יודע, בכנסת... הוועדה לא קבעה דבר כזה. גיא, יש לך טעות בהבנת הנקרא. הוועדה לא קבעה שצריך להרפות. הוועדה קבעה שצריך להיות מנגנונים שונים להוצאת ילד. לשנות את המנגנונים. כן. אבל זה בגלל שהייתה עלייה דרסטית של ילדים שנלקחו מהבתים שלהם. לא, לא כדי ירידה דרסטית. זה הנתונים שהוועדה הציגה ברמה של 20 שנה. פעם אחת ולתמיד סטיגמה, העובדים הסוציאליים בלשכות הרווחה לא מקבלים שום בונוס ושום תוספת שכר עבור הוצאת ילדים. אני רק רוצה לשאול אותך, אבל נעשות טעויות או שאתה יכול לומר שהרקורד נקי? אם כן, להצביע על הכל. בכל עשייה, סביר להניח שנעשות טעויות. בכל עשייה, אין, אני לא מכיר עדיין אדם שהוכח מטעויות. אוקיי, דוד, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה לכם.